אנחנו הדמיון שלו, ואנחנו מדמיינים אותו, זו מדמיין אותנו. זה בדיוק שאלה שלנו. עכשיו שנייה, עכשיו שנייה, עכשיו. רגע, לא הבנתי. הוא אומר, דוגמה, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. אני רוצה לתת לך דוגמה. פה יש פיל, אין פיל, נכון? יש פה פוטנציאל של פיל? כן. יש פה פוטנציאל, נכון? עכשיו, מה נראה לך יותר ממשי? השולחן הזה או הפוטנציאל של הפיל? השולחן. לא, מה יותר ממשי עבורך? השולחן, זאת אומרת, תראה, זה קיים רק כפוטנציאל, אבל זה קיים באמת, נכון? עכשיו, אם נגיד נסתכל על הדברים בנקודת מבט הפוכה, שעד עכשיו נמצאת בתוך הפוטנציאל של המציאות, אז יש פה פיל, יש פה הכל. האם מנקודת המבט של הפוטנציאל, האם יש פה שולחן ממשי? לא. לא, כי אנחנו בפוטנציאל, עוד אין את הביטוי של הפוטנציאל. ורק מנקודת המבט של הפוטנציאל, אנחנו לא ממשיים. אז יש כאן הפרש של זמנים קודם? זה לא באמת הפרש של זמנים. זה לא הפרש של זמנים, זה רק נקודות מבט שונות על אותו דבר. עכשיו שנייה, עכשיו אני אעזור עוד פעם. הרעיון הוא שיש, שאם פה יש שולחן, עכשיו תסתכלו, זאת אומרת, נגיד כמו חורים שחורים, נגיד, הם בולים את הכל ולא יוצא משם אנרגיה ולא, אוקיי? אבל תארו לעצמך, אבל עדיין זה נמצא איפשהו. זה יש עדיין. כן, אתה לא רואה את זה, אבל זה יש. עכשיו, מה זה אומר? נגיד בסרטים, נגיד דרך אור שחור, אתה נגיד אולי יכול לעבור ליקום אחר. נכון. יש מלא דברים יפים כאן, נגיד כמו בסיפורי נרניה, יש שם קטע של דלת. נכון. אתה נכנס בתוך הדלת, אתה נכנס בכלל לעולם חדש. יש מלא קטעים כאלה. מלא עכשיו, כן. כן, או נגיד בסינדרלה, נכון? שהיא נכנסת בזה, יוצאת. יש גם. כן, היפהפייה, לא? הסנדל. כן, עם הסנדל, שהיא נכנסת לתוך הזה והיא יוצאת בעולם אחר. עכשיו, לא, למרות שזה לא היה עולם אחר. זה היה עולם אחר? לא, זה היה אותו עולם. יהיה איתה... אבל זה לא היה עולם אחר, זה היה יציאה לאותו עולם. יש לך את הסדרה הזאת, נו, איך קוראים של ה... דברתי של ה... שעוברים בניקומים, כל מיני... כן, הוא קוראים את ה... ונשישים, זה היה כזה... בדיוני כזה, בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, כל הדברים האלה הם סוג של השתקפות של משהו אחר. זה כמו הקרנה בפרוג'קטור שמקרינים. אז אתה רואה שם את הדבר, אבל הוא לא שם, הוא בכלל נמצא במקום אחר. אנחנו פה, זה כמו נגיד שעכשיו מסתכלים על מראה ורואים את מה שיש שם. עכשיו מה שאנחנו, עכשיו נגיד שבן אדם חולם חלום, הוא בעצם רואה את ההשתקפות של מציאות אחרת. כאילו יש איזה עולם אמיתי והוא רואה את ההשתקפות שלו, אוקיי? עכשיו מה שאנחנו רואים פה, זה סוג של השתקפות של משהו אחר בכלל. עכשיו, מה זאת אומרת? זאת אומרת שגם אנחנו השתקפות. כאילו בן אדם אומר אני ואני ואני, והוא רק השתקפות של משהו אחר. עכשיו, השאלה הנשאלת לי זה מה זה אותו משהו אחר? כאילו, מהו אותו דבר הראשון שכל הדברים הם השתקפות שלו? ואיך הוא משתקף? ומי משקף אותו? ולמה הוא משתקף? ולמה הוא משתקף ככה? השאלה הקלאסית בין היש להם. ברור, תמיד חוזרים לאותו שאלה. אבל שתבין שזה... רציני ביותר, כאילו אתה נמצא פה בעולם, כאילו זה כמו מישהו מסריט אותך, הוא בעצם מסריט אותך לפי מה שקורה בעולם שלו. עכשיו, כשדיברתי להגיד על חורים שחורים, הכוונה היא שזה קיים שם בסוג קיום אחר, שאנחנו אין לנו השגה בו. אנחנו יודעים שזה קיים, אבל זה קיים בצורה אחרת. עכשיו, מה שאני בא להגיד, שאנחנו אומרים זה עשוי מכלום, בעינינו זה כלום, אבל זה משהו. באופן יחסי אלינו, אנחנו אומרים זה עשוי מכלום. אבל בפועל זה כן משהו ממשי. כאילו, בעינינו זה כלום, בעינינו זה לא קיים. תקשיב, זה לא מחוץ לזמן ולמקום, זה לא קיים. אבל זה משהו ממשי, הרי אנחנו מבוססים על גביו. מה הבנתם? והרעיון הוא שצריך למצוא את אותו... מי שרוצה להבין משהו, הוא חייב להבין את השורש. איך תבין את עצמך אם לא תבין מה, איך הכל התחיל, אם לא תבין מה לפני, איך תבין מה קורה אחרי. מה הבנתם? רציתי לשאול שאלה. לפני כן. מה הבנתם? לא הבנתם שום דבר? הבנתי שאנחנו זה אנחנו בעצם, זה השתקפות של משהו, שיש השתקפות של משהו, לא יכול להיות שזה ישר לשורש, אני לא יודע. ובשביל שלב של סוג של שורש. אם אתה מאמין שבסוף יש שורש, כן. אז זה אומר שאתה ישר לשורש. ישר. זה אומר שגם חלום הוא לא באמת משקף את מה שקורה פה, הוא משקף את מה שקורה בשורש. נכון. זה רק נדמה לנו שזה משקף את מה שקורה פה. כאילו נדמה לנו סיבה תוצאה. קודם היה מציאות שלנו, אחר כך חלום, אז מה שפה זה השתקפות של החלום, אבל זה לא נכון. פה זה השתקפות של השורש, והחלום זה גם השתקפות של השורש, אבל נדמה לך זה השתקפות של הלפני. כאילו זה לא המשך של הקודם, זה חלום חדש. מה אתה אומר על מה שאנחנו אומרים?
אם נניח אני, אם הכלום זה, זה במרכאות המקור שלנו, אז איך אפשר לחשוב שבעולם של משהו ממשי? זה... איך אפשר לחשוב ש? אמרת עכשיו במשפט האחרון שהכלום שלנו הוא במרכאות יכול להיות ממשי בעולם... בעולם שלו. בעולם, מבחינתו הוא ממשי, אתה לא ממשי. רגע, השאלה... אוקיי, רגע, רגע, אז מה אתה בא לומר בזה? שאם יש לו משהו ממשי במרכאות, אז זה שוב פעם לא נגמר. זאת אומרת... נכון, אז השאלה היא איך זה התחיל, נכון, נכון, אתה אומר, אם הוא עדיין ממשי, רגע, ואם הוא כלום, זה כן נגמר? הוא אומר, אבל אם נגיד שהכלום הוא גם ממשי, אז הוא עצמו מאיפה הוא התחיל? מבחינתו מאיפה הוא התחיל? אולי הוא התחיל מאיתנו? אולי הוא מהשנה אנחנו התחלנו מעלה? אולי הוא התחיל מהלום ממשי שלנו? זה כמו שאני שואל, האם... נגיד שאלוהים זה כלום, נגיד. בפועל בכלום אין תודעה. כי כלום זה לא שיש משהו שמודע לעצמו, כי זה כלום. לא, אני חייב לחדד. לא בגלל שקוראים לזה כלום אין תודעה. הכוונה היא כי אין שתיים. לא, כי אין שתיים. אתה לא יכול להגיד יש ישות שחושבת. ישות שחושבת זה שתיים, אז זה לא כלום, אוקיי? בכלום אין ישות שחושבת, לפחות לא במושגים שלנו ישות שחושבת. אבל בוא נגיד שהכלום מסתכל על עצמו, שואל את עצמו, ממה אני עשוי? אז הוא אומר לעצמו, מאין סוף נפרדויות. הוא אומר, יש עולם אחר, יש מלא עולמות, יש במלא נפרדות, שכשהכל יתחבר ביחד, אני נוצרתי. הרי מה זה כלום? הרי זה תהליך הפוך, אוקיי? זה כמו נגיד, יש לנו נקודה שהופכת, שמתרחבת, הופכת להיות היקום. אז אנחנו אומרים, איפה באנו מהנקודה? אבל נקודה יכולה להגיד מאיפה באתי, מיקום שלם, שהוא התכווץ, תהליך כמו שאנחנו קוראים לזה תהליך הצמצום, אז בנקודת העין אפשר לקרוא לזה תהליך ההתרחבות. עוד היה עוד צמצום הפוך כאילו, התכנסות נגיד, אוקיי? מהנקודה של העין הוא יכול להגיד, אתה יודע מה זה כלום? הוא יגיד, אני נוצרתי, אני כלום נוצרתי, למרות שאין שם אותו דעה, אבל כאילו שאנחנו מדברים על זה, עושים בכאילו, אז הכלום יכול להגיד איך אני נוצרתי, מהחיבור של כל מה שישנו. הוא יכול להגיד יש אין סוף יקומים, שהם התחברו ביחד ויצרו אותי. ואז הפך להיות כלום. אז מי יצר את מי? אז זה מה שאני אומר, האם יש כאן? למה? כי אז לא יישאר שום דבר, אבל גם עכשיו זה עשוי משום דבר. לא, אני מדבר ברצינות. את אומרת, לא, כי אם זה, אז לא יהיה כלום. גם עכשיו יש לך מכלום את הכל. יש פה משהו שלא מסתכל. אז מי הממשי? רגע, אז מי הממשי? אין. מה זה ממשי? רגע, לא, אז אתה אומר, כן, אם הוא ממשי... לא, לא רק מי ממשי. נניח, אני אומר, אני נפרד. אני לא יכול להגיד אני נפרד אם אין בי את ה... אתה חכה רגע שנייה, לפני שאתה זה. קודם כל, המשפט הקודם. אתה אמרת, רגע, אבל לא יכול להיות שהכלום הוא משהו, כי אם הוא משהו, אז מה יש לפניו, נכון? אבל גם אם הוא כלום, אתה יכול לשמש לפניו. תמיד אתה יכול לשמש לפניו. כלום, אבל גם... לא, אבל עדיין יש משהו לפניו, אז עדיין לפניו. אבל גם אם הוא כלום, מאיפה צץ המושג כלום? זאת אומרת, כאילו, מה? איך יכול להיות שיש כלום יחסית ל... אם אין באמת כלום, אז אין גם את המילה כלום. לא, כלום זה צמצום של המילה, של הדבר האמיתי. כלום זה נפרדות, זה ביטחון. אני אגיד לך מה הוא יענה לך. הוא יענה לך, אתה יודע, לפני שהיינו קיימים גם לא היה כלום. גם הכלום לא היה קיים. אחרי שאנחנו קיימים, אנחנו קוראים לא כלום. מי זה, אבל אנחנו... לא, זו שאלה אחרת, אל תעבור נושא. אבל אני אסביר את השאלה שלך. אתה שמעת מה הוא ענה לך? לא, זה לא, אף פעם. רק לא, זה לא הרבה שיעשה רעש, כן. תתרכז עוד פעם. אתה אמרת איך יכול להיות שיש כלום בכלל אם אין משהו, כי כלום זה ביחס למשהו, נכון? נכון. אחרי שהשאלה שלי נכונה. עכשיו אני עובד אליך, אני אתן לך תשובה ואתה צריך להסביר למה היא לא נכונה. תרקד, אתה צריך חידת היגיון. התשובה היא כזאת. לפני שהיינו קיימים, הכלום לא היה כלום. כי עוד לא היה משהו להשוות אותו אליו. לפני שהיינו קיימים, יש שתיקה. נקרא לזה שתיקה, בסדר? אחרי שאנחנו קיימים, אז אנחנו קוראים לכלום כלום ולנו משהו. אבל לפניו לא היה באמת את המשהו שאליו נשווה ונאמר שהוא כלום. קיבלת תשובה? גם לא כל כך, כי נניח אני אומר שאני קיים,
אתה משווה? לא, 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 כן, אוקיי, לא, בוא נדבר על... לא עניין של להשוות, אין גומה להשוות, מה זה אני קיים? אז לפני כן לא היה, אז לפני... לא, אז לפני כן גם לא היה מושג קיים, עזוב, אז לפני שהיינו קיימים גם לא היה מושג קיים, בסדר? כל מה שתגיד את זה נכון. לא נכון. כן, כל מה שתגיד, ולכן, לפני מה שקיים, לכן אנחנו קוראים, אתה אומר, גם אם אנחנו קוראים לזה כלום, אבל זה עדיין נפרד ממשהו אחר, בסדר? לא עניין של נפרד, זה חייב להיות... זה חייב להיות משהו ממשי כי הוא שונה ממשהו אחר, משהו כזה. לא, כאילו אם אני אומר כלום, אני בהכרח חייב להיות במרכאות בתודעה של הכל. מה זה כלום? לא, כי נניח, אני גם לא יכול להגיד אחדות. בוא תיתן לי שנייה להסביר משהו, תקשיב אני קצר, בוא תיתן לי להסביר משהו. הכלום הוא לא הראשון. למה הוא לא יכול להיות הראשון? אם קיים פה כיסא, זה לא שהכלום הוא לא הראשון. למה? כי הכיסא הוא שונה מהכלום, נכון? כן. הכיסא, יש כלום ויש כיסא. נגיד שאנחנו רואים, הכיסא עשוי מכלום, דוגמה, אוקיי? אבל הכלום הוא לא יכול להיות הראשון. למה הוא לא יכול להיות הראשון? כי אם אנחנו אומרים שיש כלום ויש כיסא, אז זה אומר שיש מציאות שיותר גדולה מהכלום ומהכיסא, שבתוכה גם יש אין וגם יש יש. כן, אבל אם ככה אנחנו לא נצא מזה אף פעם. לא, רגע, חכה, שנייה, רגע, שנייה. אני אגיד לך. כי גם אם נאמר שלפני המציאות, יש דבר אחד שאנחנו לא יכולים לומר שהוא אף פעם לא היה קיים. יש דבר אחד שבשכל שלנו אנחנו לא יכולים לומר שהוא אף פעם לא היה קיים. זה הפוטנציאל שיהיה קיום. אם אנחנו קיימים, זה אומר שתמיד היה פוטנציאל שנהיה קיימים, ואז זה אומר שברמת הפוטנציאל הייתה כבר הפרדה בין הכלום למשהו. אבל הבעיה מתחילה... זה כמו כיסא. פוטנציאל זה כמו כיסא. מה שאני חושב, כשאתה אומר הראשון, אין בעצם ראשון. אין ראשון. נכון, אבל... אתה לא יכול להגיע לראשון, אבל אני חושב שאין ראשון... מה הכוונה אין ראשון? אין ראשון, כי ראשון... זה בהשוואה למשהו, ואני חושב, אני חושב שתמיד יש. כמו שתמיד יש, תמיד אין, וכל זה ביחד. זאת אומרת, גם תמיד יש, גם תמיד אין, אתה מבין מתכוון? זאת אומרת, אין ראשון, כי הכל היה תמיד, גם אין וגם יש ביחד. השולחן הזה היה פה תמיד? הפוטנציאל שלו כן, היש. הוא. לא הפוטנציאל, הוא תמיד. הוא כן. הוא עצמו, עכשיו נזיז אותו לשם, אז הוא לא היה. כן, פה בחדר הזה היה פה תמיד. פה בחדר הזה היה תמיד. לפי ההיגיון זה חייב להיות שכן. לא. כי אחרת מה? אחרת מה? לפי ההיגיון שלך הוא משהו גם. מה? כי אתה לא תראה, ברגע שאתה אומר לפני או אחרי או כל קשקוש אחר, אז אתה כבר מסתבך בלי סוף. אני אסביר לך משהו, תקשיב שנייה. אם אתה אומר שיש שינוי, אז כבר עשית, עשית כבר שתי מציאות, כבר שתי ישויות, או שמה לפני מה... אני אעשה במילים לחבר. לא, אבל אני שאלתי אותך במילים, אז הוא במילים אומר שזה תמיד פה, שזה תמיד היה פה, ואתה במילים אמרת שזה לא תמיד היה פה. הוא במילים אמר שזה תמיד היה, נמצא פה, ואתה במילים אמרת שזה לא תמיד נמצא פה. זה תמיד נמצא פה בפוטנציאל שלו. אז עוד פעם עשית הפרדה. תמיד נשאר, זה בעולם של נפרדות. יש עולם של נפרדות. השאלה מה האמת האובייקטיבית במרכאות? האמת האובייקטיבית שהוא היה פה תמיד, הוא אף פעם לא היה. המילה היה פה תמיד, אתה תפס את שני הקצוות. אבל זה לא נכון, היה פה תמיד זה לא נכון. הוא פה תמיד, והוא גם לא פה תמיד. הוא פה ולא פה. שני המצבים קיימים לנצח. כן. אני אסביר לכם משהו בסוף, מגיעים להבנה, וכל זה קשור לשאלה שלך, מה זה התודעה? כי התודעה והשולחן והכל זה לא דבר, אוקיי? עכשיו, בסוף, בסוף, בסוף מבינים שכל האפשרויות כולן קיימות כל הזמן ובכל מקום. והאפס שלהם גם? ואנחנו, לא, כל האפשרויות זה כולל את האפס. והאפס שלהם? אוקיי, וכל האפשרויות והאפס שלהם, בסדר, זה בחמץ עם כל האפשרויות. ואנחנו בכל פעם חווים צמצום. מה הכוונה, לדוגמה, יש עכשיו את, נגיד, את נמצאת פה, ויש עכשיו אחת כמוך שנמצאת, יושבת על הכיסא שם, ויש אחת כמוך שיושבת שם, ויש אחת כמוך שנמצאת בבית, ויש אחת כמוך שעובדת עכשיו, ויש את כל המצבים. ואנחנו
ואת קורסת. ואת בכל פעם חווה אחד, וכל אחד מהם חווה אחד אחר. אבל כולם קיימים כל הזמן. מי אמר, מה זה כל אחד חווה? את רואה את השולחן הזה? כן. הוא נמצא פה, נכון? עכשיו, השולחן הזה ספציפית נמצא גם פה, נמצא גם פה, נמצא בחלל, בכל הווריאציות. אבל מה שקורה אצלנו זה שכל פעם אנחנו צופים רק באפשרות אחת, מתוך סך כל האפשרות שקיימות כל הזמן ללא כל שינוי. רגע, אז העולם כאילו תמיד נמצא באיזושהי סופר פוזיציה, תמיד? וכל הזמן זה כאילו... נו, הכל כן, בסופרפוזיציה אצלך, כן, הכל, אבל מה זה אומר? לא רק החומר, המצבים התודעתיים, הישויות, התובנות, מה שאת רוצה. הכל סלט אחד גדול בלתי נתפס. אבל אתם חייבים להתרכז במשהו מעניין. להגיד שהכל קיים בכל מקום, כל הזמן, זה בעצם להגיד שקיים כלום. כי אם אני אומר שברמה אובייקטיבית יש שולחן בכל מקום, ויש כיסא בכל מקום, ויש אני בכל מקום, אז אין שום דבר בעצם. כי כל המשמעות של השולחן היא בגלל שפה יש שולחן ושם יש קיר, אבל אם השולחן היה בכל המקומות, לא המשמעות לשולחן ולא המשמעות לקיר. נכון. אתה קולט את זה? כי אם אנחנו אומרים שכל דבר נמצא בכל המקומות, אז עוד פעם הגענו, כל דבר, השולחן הזה נמצא בכל המקומות כל הזמן, הכיסא הזה נמצא בכל המקומות כל הזמן, אני בכל המקומות, בכל הצורות, בכל המצבי תודעתי, בכל... תבין, יש עכשיו, מבחינתי, יש עכשיו ביקום אחר, אליעד, שנמצא עם הזה ככה, ואחד אחר עם היד פה, ואחד אחר עם היד שם, ואחד אחר שלא אומר, ואחד אחר ששומע, כל המצבים כולם כל הזמן. כל האפשרויות קיימות כל הזמן. ואני כרגע צופה באחת מהם, או אני אחת מהם, אבל בוא תמיד, אני יכול להיות אפשרות אחרת, אני לא יותר מאשר אפשרות. יש מלא דברים, ואנחנו אחת מאפשרויות, לא מעבר לאפשרויות. רגע, אבל זה בעצם אומר, עכשיו זה נשמע, כן, אז אתה כאילו מדמיין את השולחן בכל מקום, אותך בכל מקום, אבל אם אתה תהיה בכל מקום, אז לא יהיה שום משמעות לך. כי כל המשמעות שלך זה שאתה לא נמצא בכל מקום. אם נמלא את כל העולם כולו בשולחן, לא יהיה משמעות למילה שולחן. נכון. כי כל המשמעות של השולחן היא נגזרת מה שסביבו. אבל מה זה שולחן? בסופו של שולחן זה כמו האוויר, זה כמו כל דבר שיש. זה יש. עם כל המציאות כולה. יש אחד. יש מושג שנקרא שולחן. עם כל המציאות כולה הייתה מכילה רק מושג שקוראים לו שולחן, לא היה מושג שקוראים לו שולחן. עם כל המציאות כולה הייתה מכילה רק מושג שקוראים לו אני, לא היה מושג שקוראים לו אני. כי לא היה משמעות לעני. אם יש רק אני, אז אין דבר כזה עני. אם יש רק שולחן, אז מה זה שולחן? נכון, כי אני זה בהשוואה למשהו אחר. שולחן זה בהשוואה למשהו... לא, כי יש לו שימושים. אבל אם רק הוא קיים, אז הוא לא קיים. נכון, אין הפרדה. אבל תקלטו, כל הישויות, יש לנו, כמה ישויות יש לנו? אין סוף. למה יש לנו אין סוף ישויות? כי יש לנו אין סוף זמן ואין סוף מקום, בסדר? אין סוף זמן ואין סוף מקום זה אין סוף. אין סוף, אין סוף, אין סוף, אוקיי? אבל כל ישות וישות, יש לה גם אין סוף אפשרויות איך יכולה להיות. אתה יכול להיות באין סוף וריאציות. עכשיו, השאלה היא זה איפה... אתה יכול להיות בכל כך הרבה וריאציות, עד שאתה כבר תהיה שולחן. אבל איך נדע אם זה אתה או השולחן? נגיד שנתחיל לאט לאט לשנות אותך לצורה של שולחן. איך נדע אם אתה זה בן אדם או אתה זה שולחן? אבל יש את כל הווריאציות, וזה כל הזמן קיים, ואנחנו כל פעם צופים באפשרות אחרת. עכשיו, כשבן אדם נגיד מפחד שלא יקרה לו משהו רע, הוא צריך לדעת שכרגע קורה לו את המשהו רע הזה. כאילו, ממש מת מפחד שזה לא יקרה לו, אבל כרגע זה קורה לך. או נגיד שהוא אומר, אני ממש רוצה להשיג את זה ואת זה, אבל זה קיים כבר עכשיו. אתה בסך הכל עובר בין חלום לחלום. עכשיו, זה לא שמישהו נוטש את החלום הזה. יש כדי שאתה עובר לשם, אז אחד אחר במקומך נכנס לפה. כאילו, זה לא... התודעה שלנו רק כל פעם מחליפה תמונה. אבל בפועל קיימות כל התמונות כל הזמן, שזה בעצם אומר שלא קיים שום דבר, או שקיים שום דבר, או שקיים הכל, שקיים הכל אחד. כי להגיד שכל התמונות, אם ניקח תמונה ונשים אותה על תמונה בשקיפות, נקבל תמונה שלישית, נכון? קח תמונה, שקיפות, עוד שקיפות, נשים, קיבלנו תמונה שלישית. אבל אם ניקח את כל התמונות האפשרות ונשים אותן אחד על השנייה, מה קיבלנו? שום דבר. לא קיבלת שום דבר. קיבלת מה? מסך שחור? מה קיבלת? לא קיבלת, קיבלת את כל הצורות בבת אחת, אז לא קיבלת שום דבר בעצם. עכשיו, כל הצורות קיימות כל הזמן בכל מקום. הרעיון הוא שהסוף של השאלות, אתה שומע לגבי הכלום, הסוף של השאלות זה בהבנה שהיש והאין הם עצמם אחד.
כל הזמן שאתה מפריד בין יש לאין, שאתה אומר זה יש, זה אין, תמיד יהיה לך שאלה. מה לפני מה, מה עוצרת מה, מה מהוות מה, מה מי, כל שאלות. בסוף, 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 אתה מבין, הנה, יד, אתה מבין בשכל שלך שזה גם יד וגם כלום, שזה אומר שזה בעצם דבר אחד, וזהו, עכשיו תתרכזו טוב. אם אתה אומר, היש עשוי מאין, אתה עדיין בשאלות. איך הוא עשוי? למה הוא עשוי? מי עשוי? אתה אומר, זה לא עשוי, זה אותו אחד רק. מה אתה רוצה ממנו? הוא לא עשוי. כן, זה... יש לך בעיה כזאת שאתה רואה הכל אחד? מה? יש לך בעיה כזאת שאתה רואה... מה זה נקרא אתה רואה? אם אתה רואה, זה לא אחד. אבל אתה יכול לראות את זה, להרגיש את זה כאילו, מבינה? מה אני מתכוון? לחוות. להבין? להבין, לחוות, להרגיש. אז זאת אומרת, אז יש לך... בצורה מסוימת, כן. בצורה מסוימת. אז לא רואה, את לא רואה את השולחן לפמפם בדרך. ההבנה, ההבנה. אתה רואה הכל שחור, אולי, או הכל הבא. אם היית בטוחה, לא, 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 זה לא ראייה בעין. זה לא שאתה רואה בעין פה, פה לא קורה כלום. שאלה מה אתה רואה בתוכך. איך אתה חווה, איך אתה תופס?